ערב טוב עם ישראל היקר, האולפן הפתוח, יום חמישי, רגע לפני שבת המלכה, רגע לפני שאנחנו יוצאים קצת לנוח, להירגע, עוד שבוע חדש, כל אחד לעיסוקים שלו אחר כך, אלה שמנהלים את המדינה ממשיכים, לא המנהלים שאתם חושבים שמנהלים, אתם יודעים למה אני מתכוון, ממשיכים בשלהם, הכל בסדר. אומרים שמישהו נובח והשיירה ממשיכה, איזה, אני פשוט לא אוהב לכנות אנשים בכינויים האלה, אתם יודעים, אבל אתם מבינים על מה מדובר. ערב טוב, עורך דין אביחי חג'בי. ערב טוב, ערב טוב לצופים. מצוין, מתרגשים לשבוע הבא. מתרגשים, כן. עוד שבוע של ראש השנה. שנה חדשה בישראל. שנה קצת שונה תהיה, אבל הכל מלמעלה. מוטי קסטל, ערב טוב גם לך. ערב טוב, בועז. היום עם סרטונים מעניינים שאנחנו נקשור לסיפור של הקורונה, הלל ביטון רוזן. ערב טוב. מזמן לא ראיתי אותך, אני חייב להגיד לך, המון המון זמן, כל היום. התגעגעתי. כן, אז טוב, אנחנו איתכם חברים, כמובן, דפי הפייסבוק של חדשות 0404, ערוץ 20, עם כל הנושאים והשאלות שלכם, גם כן מהבית, בענייני היום, התגובות שלכם בעיקר, בעיקר מה הציבור מהבית חושב. אגב, יום ראשון, בעזרת השם, אני יחד עם ליטל שמש, ערוץ 20, 0404, נמריא לוושינגטון, אנחנו נדווח לכם משם, מההסכם ההיסטורי והמיוחד הזה, הסכם שלום ראשון, שהוא באמת הסכם שלום, ולא הסכם להפסקת לוחמה, בכל מיני תנאים והתחייבויות. זה לא זה, זה הסכם מסוג אחר לגמרי, הסכם היסטורי צריך לומר, אנחנו צפויים בעזרת השם, אם ירצה השם, כמו שאומרים, לטוס, אם הכל יהיה בסדר, ונדווח לכם משם, מוושינגטון, במהלך מחצית השבוע הבא, כל העניין הזה. לפני הכל, מוטי, ביקשנו היום, ככה, לקחנו ממך סרטונים, אתה הרי יש לך כמויות של, אתה יכול לפתוח... ארכיון. ארכיון, ארכיון של, אתה יודע, אתה יכול לפתוח סרטים של אזור 51, כל מיני דברים כאלה, אבל נעזוב את העניין הזה. אנחנו ריכזנו מעט סרטונים, מההפגנות בבלפור, הפגנות השמאל בבלפור, ואני לא מדבר עכשיו על הסרטונים האזויים והדברים שראינו ואנחנו מראים מדי פעם, אלא על הסכנה הגדולה. אנחנו נחשפים ביומיים שלושה האחרונים, מתחילים להגיע כבר לא שמועות, אלא סיפורים אמיתיים מתוך משרד הבריאות על כאלה שהיו שם שחלו בקורונה, וכל הדברים האלה הזהרנו כל הזמן, אתה בסרטונים, כל הזמן הזהרת, תראו איך זה נראה, תשמע, תראו בוא. איך זה נראה. יש קסם, אני רוצה להגיד לך קסם, עזוב מה אומרים משרד הבריאות, מה לא. אלפי אנשים מצטופפים במקום הזה, אבל הקורונה בבלפור מדלגת. היא יודעת לדלג גם, תכף תראה, כש... כמו בפסח, כן. כן, גם כשמתנשקים בפה, אחד לשני. אלפי אנשים צפופים, הסטטיסטיקה, אתה יודע, אנחנו לצערנו, יום פה אנחנו שומעים מישהו חלה לידינו, יום פה, אבל בבלפור... אין קורונה. לא קיימת. לא קיימת. גם אם למשל אתה תראה תכף סרטון... תראו לנו ברקע את הסרטונים, חברים, שמה מה... מה שמוטי קסטל מצלם, הנה, אנחנו רואים, זה... זה בתל אביב צילמתי, זה כן, לא שם, אבל גם פה כן. אתה יכול לראות, אין קורונה, אנשים יושבים ליד... כן, אבל זה לא שייך, זה לא שייך, חברים, לא, תרגו על זה... לא, אבל אין מסכות בכלל, סתם שתראה, שאין... להפגנות בבלפור. כן, זה אין מסכות, זה בתל אביב, זה בשבוע שעבר, נכון צילמת? כן, אין מסכות. כן, אבל אין מסכות, לא צריך באוכל מסכות, אז זה, מה לעשות, הוראות משרד הבריאות, אז פחות. בכל זאת, אבל ציפיתי לראות אנשים, אתה יודע, לפחות עם מסכות. לא, לא, לא מצפה, לא מצפה, לא יש מה שמותר, מותר, מה שזה, גם אני יושב במסעדה כשאני אוכל, אבל פה אנחנו כבר הגענו למה זה, זה גם תל אביב, לא? זה הפגנה בתל אביב. זה הפגנה בתל אביב, לא משנה, זה הפגנת השמאל, אבל תראו. הפגנת הרבבות בשבוע שעבר בתל אביב, כמו שאתה יכול לראות. המונים, המונים. כן, כן, אבל אתם מבינים, זאת הפגנה, ריקודים, בלי מסכות. לא, אבל אתה יכול לראות פה בסרטון, שאנשים, הנה, למשל פה, אנשים מעבירים, זה ג'וינט, למשל, יש כל מיני כאלה שצילמתי, במקרה את זה מרים, מעבירים אחד לשני. אני לא יודע מה טיב היחסים בין האנשים האלו, אבל יכול לומר לך, כל טוב, מיני... טוב, אני לא יודע אם הוא העביר או לא, אבל לא משנה. הנה, לא... תסתכל. כן. העביר לה, אתה רואה בקבוקי בירה שעוברים מיד אחת לשנייה, זאת אומרת, אנשים לוקחים, לוגמים, מעבירים לחברים שלהם. אתה יכול לראות פה, ראית? הבחורה העבירה לו, הבחור בצהוב, עכשיו תכף תראה שהוא שותה מהבירה, והבקבוקים מחליפים ידיים, ראיתי שם אנשים מראשי הקריים. כן, אבל אני לא מדבר רק על ההחלפות, אני מדבר על ההמוניות הזאת. יש לנו בהמשך גם חברים מבלפור. לראות את ההמונים ביחד. המונים שיושבים ביחד, מצטופפים, צורכים אחד לשני לתוך הפרצוף, מתחבקים, מתנשקים, אבל אין קורונה. שם אין קורונה. תגיד לי, עורך דין חג'בי, אם הייתי בא עכשיו, ככה כונסים אותי, שוטר כונס אותי, ואני הולך לבית משפט, אומר, מה הוא כנס אותי? עשיתי הפגנת יחיד עכשיו ברחוב, אני זוהם על השכנים שלי, אני מפגין. כן, תראה, בתקופה האחרונה... הזכות להפגנה בניגוד לתקופות אחרות, היא לא נהייתה זכות יחסית כמו שהיא הייתה, אלא נהייתה זכות מוחלטת.
זאת אומרת, הזכות להפגנה היא זכות שמתעלה מעל כל זכויות היסוד, ככה לפחות בית המשפט העליון בהחלטות האחרונות שניתנו הם, בכל הנושא של הפגנות בבלפור, היא הזכות העליונה, המוחלטת, כבר אין שום מידתיות בעניין. עכשיו תשים לב, נכנסו, תראה כמה יש פרדוקס, נכנסו וכמה יש אפליה, נכנסו הם, בשבוע האחרון 40 ערים לסגר לילי. החוק אומר, אוקיי, שמותר לך לצאת מהסגר לשם הפגנה. אבל אם אתה רוצה עכשיו לצאת מהסגר לשם נגיד תפילה בכותל, או לשם ביקור חולים, אסור. זאת אומרת, שאתה יוצא לשם הפגנה, מסתבר שהקורונה, כשאתה יוצא, כשאתה מגיע להפגנה, יש איזשהו רכיב בווירוס הזה, שהוא נחסם ברגע שאתה בהפגנה. מבחינה משפטית, אני שואל שוב, שוטר תופס עכשיו שלושה אנשים בלי מסכות, הם באים לבית המשפט, אנחנו יצאנו להפגין. אני, לשיטתי, אני חושב שזאת תהיה טענה מצוינת, איך הם יוכיחו, א', כן, מי שנתן את הכנסת. כן, אנחנו מוכיחים דבר, אם אלה באים לרקוד וזה לא הפגנה, אז גם אני רוקד ברחוב ואני מפגין. אין ספק בכלל, אבל אני רוצה לשים את הנקודה על פתאום על הקידוש הזה של זכות ההפגנה. יש איזשהו קידוש. כאילו שזה משהו אילאי. בזמן האחרון, משהו שכאילו, זכות מוחלטת. בלעדי זכות ההפגנה, כנראה שלא נחשב כדמוקרטיה. בית משפט העליון בהחלטות האחרונות, שהוא שם את זכות ההפגנה לפני הזכות לחיים של השכנים, לפני הזכות לבריאות של השכנים, לפי הזכות לבריאות של כל האזרחים במדינת ישראל. הזכות הזו נהייתה מוחלטת, איך אמר כבוד השופט פוגלמן, זה הכרח בל יגונה, אי אפשר בלעדיו, אין דבר אחר. וזה מעיד, אגב, גם על פי ההחלטות של בית המשפט העליון, על האפליה הברורה והחד משמעית שכשמדובר בהפגנה שקשורה לראש הממשלה נתניהו מותר הכל, זה זכות מוחלטת, וכשמדובר בהפגנות אחרות, אגב, שלא קשורות לבלפור, אבל גם, אז אבל יחד כל גם הדברים. עם זה, גם עם זה אסור למפגינים, אסור למפגינים, הלל, להיות בלי מסכות. כן. זה שהמשטרה בקושי עושה משהו עם זה, זה סיפור אחר, כי כל הפגנה כזאת אפשר להביא 1,500 איש מכל ההפגנות בארץ ולעצור. מוטי אמר פה בציניות שהקורונה מדלגת על ההפגנות בבלפור, אז אני אגיד דבר אחד. מעבר לכך שהיום משרד הבריאות בעצם אמר ש-55 נדבקים בנגיף הקורונה הודו שהיו בבלפור, אלה הודו. זאת אומרת, יש הרבה שבחקירות שלהם כמובן מתוך האינטרס הסתירו את זה. אם אני טועם, 138 שוטרים שהיו בשירות מבצעי בהפגנות בבלפור, נמצאו חיוביים לנגיף. ממי השוטרים נדבקו? שוטרים שמקפידים יותר מכל אחד, אני תמיד רואה אותם עם מסכה מעל האף, מעל הפה, מקפידים יותר מכל אחד, ממי הם נדבקו אם לא מאותם מפגינים? אבל המפגינים שבלי מסכה נצמדים אליהם, נצמדים לפרצוף שלהם, אז אני אומר, ההפגנות בבלפור, כמו גם כנסים אחרים שקוראים בניגוד לנהלי משרד הבריאות, הם ללא ספק הדברים שמפיצים את הקורונה וגורמים לתחלואה חסרת אחריות. היום במדינת ישראל יש 117 אנשים שמתנדנדים בין חיים למוות, וכל אותם דברים נפשעים שאזרחים כאלה ואחרים חסרי אחריות ביצעו, זה על הידיים שלהם ועל הידיים של מקבלי ההחלטות שלא הלכו לסגר כבר לפני חודשיים אחורה. אתה מוטי, בהפגנות ראיתי חלק מהסרטונים, שאלת אנשים, למה אתה בלי מסכה? למה את בלי מסכה? למה אתה בלי מסכה? אז לפעמים הם מתעצבנים והם נושמים עליך, כאילו בכוונה, כדי להראות לך זה, לעשות דווקא. לפעמים הם אומרים, אין קורונה, הקורונה היא המצאה, יש להם גם שלטים, הקורונה המצאת המאה, או כל מיני משחקי מילים על וירוס הקורונה, כאילו זה בדיחה. הם כמות האזויים שיש שם בהפגנה, המשטר, אני לא... המצאה של המשטר, המשטר ממציא את הקורונה כדי לדכא את ההפגנות. איפה ההיגיון? אני לא יודע, כי ההפגנות זה הרי הדבר היחיד שמותר פה. הרי גם אם נניח ויהיה סגר בקרוב... המשטר הזה היחידי שמאפשר הפגנות. גם אם יהיה סגר בקרוב, להפגנות עדיין יוכלו ללכת, נכון? אני מניח בו אז. אני צודק? צודק. גם אם נניח ויהיה סגר עכשיו, ההפגנה היא זכות מקודשת. הרי שראינו אנשים ששאלו את המשטרה אם לזה מותר לצאת, ואמרו להם להפגנה מותר לצאת. אז זה מה שקורה, והדבר הזה הוא חסר אחריות. לא צריך, אתה יודע, אתה יודע מה? אפילו לא צריך נתונים כדי להבין. הדעת, מבינה, אלפי אנשים שמצטופפים ביחד, כמו שאמרנו, אין סיכוי שמישהו שם לא נמצא. כן, חג'בי. תראה, אני לא מתפלא. מרה, מסיבות בחינם, יש מסיבות מסיבות המוניות שהייתה... פיצוי הגועה שלהם. בדיוק, מסיבות המוניות שבשביל להיכנס אליהם היית צריך לשלם כסף. עכשיו מגיעים כל ההזויים, כל הביטניקים, איך שזה נאמר. כן, ביטניקים. כל הביטניקים של פעם, ויש מסיבות ברחוב,
מכירים אחד את השני, הם לא יודעים איפה הם נמצאים, זה לא פלא שיש תגובות כאלו שאין קורונה, כי מי שמגיע לשם, רובם אנשים עזויים. טוב, מור כותב לנו כאן, לא דמוקרטיה ולא נעליים הזכות להפגין כדי לייצר אנרכיה, בג"ץ היא המפלגה המובילה לכך, ואני אומר שוב, יש המון תגובות כאלה, וזה מה שכולם חושבים לגבי הפגנות בג"ץ, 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 זה לא בג"ץ. עד לרגע זה, ואני חוזר ואומר, חברים, לא יצא צו של משרד הבריאות האוסר על הפגנות. זה נכון. לא יצא. יש צווים על ההתכנסויות של ה-20 איש, בתי כנסת, הכל נמצא בתוך החוק. שר הבריאות לא הכניס את ההפגנות לשם. בוא נראה את בגץ אחרי שהוא מכניס ואוסר על הפגנות, כי זה סיכון חיים, את בגץ מאשר כן להפגין, ואני מודיע לכם שהוא לא יאשר. אגב, אני חותם על זה. בועז, למען האמת, זה לא עניינו של שר הבריאות, זה עניינם של חברי הכנסת, כי הזכויות שהם פוגעים בהם בשעת חירום, זה בחקיקה. לא בצו. ולכן כשהחקיקה עצמה מסייגת זכות להפגנה וחברי הכנסת לא עומדים שגם מה לעשות בתקופה מסוימת לא יהיו הפגנות, אז זה מה שקורה. תגיד לי, אם נופלים טילים, אפשר להפגין? ניתנו להפגין? לא. אז זה מצב חירום, זה המצב שקובע מה לכל. אני מסכים. אז אם יש צו, והצו אומר במפורש שאסור להפגין כי זה מסכן חיים, ומכניסים את זה לצו, אני מודיע לך, ואני חותם על זה, שבגץ לא יתערב. שר הבריאות אמר את זה בצורה הכי נחרצת וטובה, אבל זו שאלה שבאמת צריך להפנות אליו לגבי החתימה לצו. הוא אומר, הזכות להפגין היא זכות דמוקרטית חשובה, הזכות לחיות היא זכות עוד יותר חשובה, הדור שיסד את המדינה צריך להמשיך... מי אמר את זה? שר הבריאות, יולי. מה זה משנה מה אמרה? למה הוא לא כותב דוח? למה הוא לא כותב צו? אני צריך באמת לפנות... כל הדגיאדה הזאת, כולם מפחדים מעצמם בכנסת הזאת, דגים שיחתום על צו, ונראה מה יגידו, כמו שמדברים על זה שאסור פה ואסור שם כל הזמן. זה לא בסדר, הם מצייצים. מה לא בסדר? אתם קובעים, מה לא בסדר? לא, בוא, מה לא בסדר? אני רוצה להסביר משהו ברמה המשפטית. צו הוא מכוח חוק. צו של שר הבריאות הוא מכוח חוק. ברגע שהחוק עצמו מסייג, השר לא יכול להוציא צו. החוק לא עצמו, מסייג במצב חוק, חירום. אבל במצב חירום בחוק, גם שהיה בתקנות לשעת חירום, הם סייגו הפגנה. אם הם לא היו מסייגים, אז היה אפשר לתת צו. אני מודיע לך שאף הפגנה שר הבריאות לא יכול להוציא צו. לא תוכל להתקיים. תקשיב טוב, רגע, חצבי. אף הפגנה לא יכולה להתקיים אם יש טילים, ופיקוד העורף אומר אסור להיות בחוץ. אתה מסכים איתי? אני מסכים איתך, יופי, אבל מה לעשות שהחוק... אתה מסכים איתי שאם יש רעידת אדמה, ופיקוד העורף נמצא באיזה מקום ואומר לכאן אסור להיכנס. אסור להיכנס. נכון. יפה. אם צהל סוגר אזור, אסור להיכנס. נכון. אפשר להפגין. נכון, אבל... אותו דבר. אבל עדיין מה מלבלים את המוח? מה שאני אומר... מצב חירום זה מצב חירום. אז מה שאני אומר שהוראת שעה של החוק... של כל ההגבלות של הקורונה, בהוראת השעה שזה חוק, צו הוא מתחת לחוק, סייגו את זכות ההפגנה, ולכן הצו, שר הבריאות, לא יכול לתת צו בניגוד לחוק. אז אמרתי לך, צריך לטפל חברי הכנסת. שיש מצב חירום, ומצב חירום אפשר, בסדר, זה העניין הזה. גם חוסר... מוטי קסטל, תודה, לא, אנחנו פשוט צריכים לצאת, אנחנו מיד נמשיך גם עם העניינים שלכם, בהמשך איתנו גם הרצל חג'אג', נשמע פה עוד כמה דברים מאוד מאוד מעניינים ומכעיסים לצערנו, הפסקה קלה, ואנחנו מיד מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו, חברים יקרים, יובל כותב לנו, שמעתם, ראיתם היום את שי ניצן? כן, שי ניצן, ביקשנו ממנו גם לבוא להתראיין בחדשות 20, אבל כאן שואלים שאלות, לא נותנים לקשקש ולהמציא דברים, אז לא מתאים לו, אז הוא מתראיין בערוצי שמאל ולא בערוץ 20, ערוץ האמת שנותן לעם ישראל לשמוע את מה שעם ישראל דורש לשמוע ומבקש לשמוע ואת השאלות שלו, אבל לא כזה ביג דיל. מי זה שי ניצן? הוא כבר לא רלוונטי. הכל רלוונטי. הם קשורים אחד בשני, אבל אתם יודעים, הוא מנסה להמשיך להיות רלוונטי ולנהל את העניינים מבחוץ. יש עוד אחרים שעושים את זה במערכת המשפטית. וחי חג'בי, שי ניצן, אתה יודע, אנחנו רואים את ההתנהלות, אנחנו רואים גם את הכותרות האחרונות, את העתירה של כנרת בראשי. מה יש לך לומר בעניין? תראה, אני לא מופתע ששי ניצן לא בא להתראיין פה, כי פה הוא היה נשאל את השאלות הקשות, לא היו מעוותים את המציאות, היו מוכיחים אותו שהוא שיקר בכל הנושא של המייל לעמית סגל, כי עמית סגל בחשיפה שלו חשף את ערוותם של בכירי הפרקליטות, הוא חשף
את הערבה הכי גדולה שבפרקליטות, לא רק מודדים שיקולים משפטיים, אלא גם מודדים שיקולים תקשורתיים, מה לעשות? שי ניצן קבר תיק, יותר נכון, קבר נושא מאוד משמעותי של יעקב אבולקיאן, הכל על מנת שלראש הממשלה נתניהו לשיטתו זה לא יהווה תחמושת. ושי ניצן לא יגיע להתראיין פה, הוא יגיע להתראיין בערוצים, ששם ישאלו אותו את השאלות הנוחות, ששם ידאגו לעוות ביחד איתו את המציאות, ולכן הוא לא יגיע לפה. אבל מה החשיפה של עמית סגל? השבוע חשפה את ערוותה של הפרקליטות לכל אורך הדרך, כולל את ערוותם של אנשי המשטרה ושל ראשת מחה שנמצאת היום בתפקיד, על אף הסגירה השערורייתית של התיק. בעניין אותו חוקר רוטנברג, כן. שהיה מצוי בניגוד עניינים ובהפרת אמונים, ברורה וחד משמעית, אם היה מדובר באיש ציבור, היינו רואים אותו יושב על ספסלי בית כן, המשפט, הלל, על ספסלי נאשמים. אני, למען האמת, לא צפיתי ברעיונות ששני צן העניק היום לשאר ערוץ לא הפסדת שום דבר. בעד ערוץ 20, ודאי שלא הפסדתי שום דבר. הפסדת שקרים. אגב, עוד אנשי שמאל כאלה ואחרים לא ממש ממהרים להגיע לערוץ 20, בגלל הסיבה שבועז אמר שכאן יעמתו אותם עם האמת. בעיניי שי ניצן הוא אחד האנשים היותר מסוכנים לשלטון החוק במדינת ישראל, ויתרה מכך, אני חושב שכל ההתנהלות שלו, מה שכן התגלה, זה עושה חשש גדול מאוד לאדם דמוקרט במדינה דמוקרטית, והחשש העוד יותר גדול, מה עדיין לא נחשף, מה עדיין לא ידוע לנו הציבור, הנחמה היחידה שלי שהחלום שלו לא יתגשם, שי ניצן לא יהיה שופט עליון. שי ניצן יירשם ונרשם כבר כפרקליט המדינה הכי שערורייתי שהיה פה, ואני לא מאמין שיהיה אחריו... יש עוד אחד שלקחת תפקיד לעצמו חג'בי עכשיו, שגבו פרקליט המדינה. ואני לא מאמין שיהיה אחריו מישהו שישבור את הסי... פרקליט המדינה והיועץ המשפטי. כן, היועץ המשפטי לממשלה לשיטתי הוא איזושהי בובה של שי ניצן במהלך כל התקופה ששי ניצן היה פרקליט המדינה, ועכשיו הוא משמש גם כשי ניצן וגם היועץ המשפטי לממשלה. כן, שזה עצוב כשלעצמו במדינה דמוקרטית. מדברים איתנו על זכויות הפגנה, על זכות הפגנה שהיא מוחלטת. תגידו לי, גם הלל, ואני אתחיל איתך הלל. אנחנו שומעים את הקשקשת הזאת של זכות ההפגנה, זכות ההפגנה. מה עם זכות הציבור לדעת על ההקלטות, על מה שאתמול ככה הפרקליטות מיהרה לשלוח אליי הודעות? אסור לך לפרסם, נו, זו עבירה פלילית, הציטוטים שפרסמנו ב-04-04. מה עם הזכות הזאת? תראו, זה כבר יותר מאבסורד, כי בסופו של דבר הציבור יודע על החומרים שקיימים, הציבור מבין שמסתירים ממנו במודע דברים, ועדיין ההסתרה נמשכת. הסיבה לכך זה שהמחת הזאת, שלמשל תפרה תיקים לראש הממשלה, היא עוברת בין כל כך הרבה גורמים, שכל אחד מהם יכול לקרוע את החוט ולהקריס הכל, וביחד עם אותו חוט ליפול, אז אחד שומר על השני. אם זה שי ניצן על מנדלבליט, אם זה סגלוביץ' במה שהוא היה קשור לשר החוץ היום, וכל אחד פה אחד מנסה להגן על השני. ובגלל זה אנחנו רואים את ניסן קורן משתולל, ששומו שמיים רוצים לעשות ועדת בדיקה. מה קרה? ועדה בודקת. אולי לא תמצא שום דבר, אולי כן תמצא ונטפל, ותהיה לנו מערכת משפטית טובה יותר. למה שר המשפטים כל כך מפחד לבדוק? רק לבדוק. למה כל חברי כחול לבן מפחדים לבדוק? למה הם לא בעד הדבר הזה? ולכן אנחנו כבר פה חוזרים לבעיה היותר גדולה שלנו, שאין ממשלת ימין היום במדינת ישראל. יש ממשלה שהיא פשוט רעה לתפקודה של מדינת ישראל, בהיבטי קורונה, בהיבטים משפטיים, בהיבטים כלכליים ובהיבטים ביטחוניים. תראה, הלל, אם הוא נעים מראש הממשלה נתניהו להתעסק בעניינים משפטיים, אני מקווה שגם אם נעום מניסן קורן להתעסק בכל מה שקשור לבני גנץ ולכל הפרשיות הנגזרות מעבר. ולכן אני הייתי מצפה, אם באמת, האמת, נר לרגלו של יושב ראש ועד העובדים, סליחה, שר המשפטים במדינת ישראל, זה שהוא יעביר למישהו אחר שייתן את החלטה. ואני רוצה קצת לדבר על זכויות יסוד במדינה דמוקרטית. זכויות יסוד זה איזשהו דבר רוחני,
הוא דבר שבית המשפט העליון מעצב אותו, ואני לא בא בטענות לבית המשפט העליון בנושא הזה. אני חושב שאנחנו מגלים עם הזמן שזכויות יסוד נסוגות, אם זה זכות הציבור לדעת פתאום שנסוגה, לעומת כל מיני טעמים אחרים שנמנו בהליכים משפטיים שהיו בכל הנושא של הקלטות של מנדלבליט, היא פתאום נסוגה מזכויות אחרות, מזכויות של פרטיות, מזכויות ביטחוניות, מזכויות של פרטיות של בני המשפחה. וכשאנחנו מדברים פתאום על זכות ההפגנה, אז פתאום זכות ההפגנה נהייתה הזכות העליונה, ופתאום הזכות לחיים, והזכות לבריאות, והזכות לשקט בחיים, נסוגה מהזכות להפגנה. הכל בסופו של עניין הוא בסופו של יום מי אותו שופט שמעצב את אותה זכות, והכל בסוף סובייקטיבי. אולי שווה לעדכן בהחלטה שיוצאת מקבינט הקורונה? כן, מה זה אולי שווה? בשביל זה אנחנו פה. בשביל זה אנחנו פה. ככל הנראה ביום ראשון קבינט הקורונה ולאחר מכן ועדת השרים יעלו להצבעה הטלת סגר של לפחות שבועיים. זה המתווה שכרגע סוכם עליו, לאחר שרצו להטיל סגר לשלושה וארבעה שבועות. אז כנראה שאת החגים, לפחות... אל תדאג, הלל, את החגים, הם יתקעו את כולם בבתים, כי הכי נוח זה בתי כנסת והכי קל. נכון. ההפגנות ימשיכו להתקיים. נכון. ימשיכו להתקיים. ואגב, חג'בי, דיברת קודם על הזכות הזאת, נכון? תגיד לי, בסגר מלא, מותר להפגין או לא? התשובה היא לא, אתה יודע את זה. בסגר מלא, לא, אבל... אבל זה למוחק מאחור. רגע. שנייה, אני רוצה להסביר. בסופו של יום, הסגר שאגב, סליחה שאני עניתי, אגב, אני לא יודע אם יהיה מותר להפגין או לא, גם כשהיו סגר מלא, אבל אני יכול להגיד משהו. בסגר מלא אי אפשר להפגין, אי אפשר לברחוב, אי אפשר להיכנס, הכל סגור. אני יכול להגיד משהו כזה. אני חושב שצריך לעשות סגר יותר ארוך, לא קשור לדתיים, לא קשור לפוליטיקה. המצב הבריאותי במדינת ישראל הוא מצב גרוע. אנחנו מדינה אדומה, צריך לעשות סגר כמה שצריך, כמה זמן שצריך על מנת להפחית את התחלואה וליישר את העקומה, איך שגורמי המקצוע אומרים, או לעיין את המחלה הזו. הזכות לחיים היא גוברת על הזכות לפרנסה, ואם צריך, אז הממשלה מבינה שהמצב הבריאותי הוא גרוע יותר מצב הכלכלי, ויתנו, כמו שנתנו עד עכשיו, נתנו, העבירו כספים לאזרחי מדינת ישראל. אני חושב שבמצב שלנו, שבו אנחנו כבר חצינו את רף 4,000 החולים ביום, צריך לעשות סגר. הסגר זה נהיה איזושהי מילה מדומה, איזושהי מילה שצריך לברוח ממנה. לא, המצב היום גרוע, וצריך לעשות סגר, וכמה שצריך על פי גורמי המקצוע, ולא שבועיים, ואם גם צריך 4 שבועות, אז צריך לעשות 4 שבועות כדי לסיים את זה. זה נופל על החגים, כי זה לשיטת גורמי המקצוע, יותר נכון לשיטת הכלכלנים, פחות פוגע בכלכלה, ואם צריך לעשות וצריך לוותר על הזכות ללכת לבית כנסת, אז לא נלך. העיקר שהמחלה, המגפה הזו, הם תחלש והם תעבור ממדינת ישראל. חד וחלק, אני רק רוצה באמת לחזק את הדברים שלך, חג'בי. אני אתמול ביקרתי בחמל הקורונה בבית החולים שערי צדק, ואני ראיתי על המסכים חולים בני 20, 30, 40, 50, 60. עזוב שגם לאנשים בני 70, 80 ו-90 מגיע לחיות וגם להזדקן בכבוד. אנשים גם צעירים שכוחם במותנם ללא מחלות רקע, נמצאים בין חיים למוות, ואני הסתכלתי שם על מנהל המחלקה, שהסתכל לי בעיניים ואמר, מחלה רצינית. גם אחד החברים הקרובים שלי עכשיו שוכב בבית, שעובד איתנו, גם אומר לי, הקורונה לאט לאט מתחיל להרגיש אותה יותר חזק, זאת מגפה רצינית, וכל מי שמזלזל בה הוא פשוט פושע. מדינת ישראל צריכה לחזור לקדש את החיים ולא את הכסף. טוב, האמת שבדקתי, אני חייב להגיד לכם שעשיתי בדיקה עם איש... בתחום הזה שקשור, אנחנו אחר כך נברר את זה יותר, בסגר אסור להפגין, כך הוא טוען, ואם בסגר אסור להפגין, חג'בי יקר, אז מן הסתם, גם במצב חירום, כן, אבל הסגר אפשר הזה... ללכת על אותו דבר. זה רק מראה שיש סייגים לזכות להצביע. יש סייגים, וזה הסיפור הזה. ויש עוד סייג אחד שלוקח אותנו להפסקה, אחרי ההפסקה הצטרף לנו כאן הרצל חג'אג', נהיים עוד נושאים מעניינים, מיד מיד, חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו, חברים יקרים, הצטרף אלינו הרצל חג'אג', אביה של שיר זכרה לברכה, שנרצחה בפיגוע הנוראי, הקשה הזה בארמון הנציב
ערב טוב, הרצל. כבר נעסוק איתך גם בנושאים מאוד מאוד חשובים ומעניינים. רק לפני זה, אני מקבל המון שאלות בימים האחרונים, ויש קונספירציה ברשת, ואני חייב לענות על זה, כי אני רואה גם כאן שואלים אותי כל הזמן בוואטסאפ ובפייסבוק, מה קרה לאתר 04? סגרו אתכם כי פרסמתם ציטוטים. חבר'ה, זה קונספירציות כמו ה-G5 ועננים שמרססים אותנו. לא היה ולא נברא, יש לנו תקלה באתר, משדרגים אותו, ניתה לנו תקלה בשרתים, אנחנו מטפלים בעניין, ניקח קצת זמן, הכל יסתדר. אף אחד לא סוגר אותנו, וגלה לכם, גם לא יכול לסגור אותנו. אף אחד. הכל בסדר. לא לעשות קונספירציות, הכל בסדר. הרצל, אני רוצה לשאול אותך על הנושא של הקפאת הצו בפעם השלישית על ידי שר הביטחון, בני גנץ. מה יש להגיד? אתה לפעמים לא מבין אם הוא שר הביטחון שלנו, של המחבלים. תראה, בהקפאה שלו השלישית, זה צו ששר הביטחון בנט החיל אותו והפעיל אותו, וזה שר סופר חשוב במלחמה במחבלים. זה בעצם צו שאומר שהבנקים ברשות הפלסטינית לא יכולים להעביר דרכם כספים למשכורות של מחבלים וכספי טרור. ובעצם מה שבני גנץ עושה כבר, שר הביטחון הישראלי, אני מזכיר לכם, כבר בפעם השלישית, פעם אחת 45 יום, ועכשיו עוד פעמיים 30 יום, הוא הקפיא את הצו הזה כדי לתת לרשות הפלסטינית זמן להתארגן ולהעביר את המשכורות של המחבלים בדרך אחרת. זאת אומרת ששר הביטחון הישראלי, במקום לדאוג לי, לשאר אזרחי ישראל, לביטחון שלהם, הוא דואג למשכורות המחבלים. ככה אנחנו מבינים את זה בפורום שלנו, שיש בו כ-130 משפחות שקולות. במקום ששר הביטחון הישראלי ידאג לכם, לאזרחי ישראל, להרתיע את המחבל הבא, לדאוג שלא יהיה כסף, כי הכסף מניע את הטרור, הוא דואג למשכורות המחבלים. זה פשוט משהו עזוי, והוא מתחמק מאיתנו, והוא עושה כל מיני הצגות שנותן כל מיני דברים, להחזיק גופות, מה שזה קיים גם לפניו, ודברים שהוחלט הרבה חודשים, הוא מנסה ככה לתת לנו איזה פירורים, הוא פשוט, איך אומרים, ממש יורק לנו בפנים, ככה אני מרגיש. חג'בי, טירוף. זה פשוט טירוף העניין הזה. מדהים. אני לא מבין גם את הסיבה של שר הביטחון שהם מקפיא את הצו הזה ששר בנט העביר. אני גם לא רואה מה הרציונל מאחורי הדבר, ואם הרציונל הוא לתת זמן לרשות הפלסטינאית לסדר את העניינים ולהעביר את המשכורות דרך בנקים אחרים, זה פשוט, לשיטתי, זה מעילה בתפקיד של שר הביטחון. סליחה שאני מתבטא ככה, אבל זה מעילה בתפקיד של שר הביטחון. ואני חושב שהיה צריך אפילו לא להקפיא את הצו הזה לשנייה, וכל בנק שמשמש כצינור למשכורות של מחבלים שרצחו, פגעו, והם גרמו גם לנזקים נפשיים לישראלים יהודים, אני חושב, וגם לתושבי ישראל בכלל, גם אם זה ערבים, הם תושבים ישראל, אני חושב שצריך לחדש אותו באופן מיידי. כן, הלל, אנחנו רואים את הדברים, אתה גם עוקב אחרי זה. כן, אנחנו פרסמנו את הדבר הזה בסוף השבוע שעבר, לאחר שבאמת משרד הביטחון אישר לנו ששר הביטחון בעצם הקפיא שוב פעם את הצו ב-30 לאוגוסט לחודש נוסף עד ה-30 לדצמבר. בפעם השלישית הוא עשה את הדבר הזה. אז באמת שר הביטחון הקודם, בנט, בחודש פברואר, למעשה הכין את אותו צו וחתם עליו, צו שלמעשה מבטל העברות כספים, מדובר פה על 110 מיליון שקלים בחודש על פי הערכות, ובחודש מאי האחרון הוא נכנס לתוקפו. בני גנץ, התשובה שמעשה הוא השיב לנו כאשר שאלנו למה הדבר הזה נעשה, הוא בעצם אמר, אנחנו מנסים לבחון חלופות, אנחנו מנסים למצוא דרך אידיאלית יותר, הדבר הזה אותי באופן אישי פשוט הרתיח, למצוא דרך שהיא יותר אפקטיבית להעביר כספים למחבלים. אני באמת עד היום לא מצליח וגם לא רוצה להבין את ההיגיון שעומד מאחריו. אגב, באותו יום גם שפנינו לגנץ, אפשר אולי להגיד לחיוב שהוא ביטל העברה של כמעט מיליון דולר אל החמאס, וגם העביר החלטה בקבינט הביטחוני שלא להעביר גופות מחבלים שלא קשורים לארגון הטרור הרצחני חמאס. אבל יהיה באמת מוטב, כמו שהרצל אומר, עם שר הביטחון, כן. באמת נסתכל כן. על תופעת... חאג' ברינת כותבת לנו כאן, אפשר להפקיע את החשבונות הללו אם תשייכו אותם לטרוריסטים על פי החוק הבינלאומי, אולי זה ישנה... זה מה שהצו עשה.
זה מה שהצבא עשה, הוא אסר עליהם להעביר כספים, ובנץ בעצם מאפשר את זה, גנץ בעצם מאפשר את זה. כן, ואני מזכיר לכם שזה אותו שר ביטחון, שלפני בחרו במהלך התקופה, בתקופת הבחירות, שבא והצעיר, אנחנו נטפל בחמאס אחרת, ממה שראש הממשלה נתניהו הם... כן, אבל אני מזכיר לך רק באיזה, אתה יודע, דעתי על גנץ ידועה, אבל זה לא גנץ רק, גם לפניו בנט לא עצר את הטרור הזה, ולפניו ליברמן לא עצר את הטרור הזה, ויעלון בטח לא עצר, ונתניהו לא עצר, הם כולם לא עצרו, זה לא רק גנץ, כמה גנץ נמצא בתפקיד? בוא נעשה את הדברים שלך. אני מסכים איתך. זה שהוא קשקשן, ואמר, הוא ואשכנזי ביחד, אנחנו נעשה, ואנחנו נעצור, ולא כספים, ולא בטיח, ובלון אחד לא יהיה בשמיים, אתה יודע, כל האוויר יצא להם מהבלון, אבל זה לא רק הם. בועז, אני מסכים איתך שיש, אבל יש הבדל גדול. ההבדל בין בנט ובין האחרים שהיו לפניו זה שא', בנט הוא זה שהוציא את אותו צו, וגנץ לא רק שהוא לא עושה... לא, דיברתי על הטרור, על הבלונים, לא על הצו, על הצו אין בכלל שאלה. הבעיה שגנץ לא רק שהוא לא עושה, הוא מקפיא, הוא גורם לתקלה. וזה ההבדל הגדול בין בנט, שאני, אתה יודע מה דעתי על בנט ומה אני חושב על בנט, זה ההבדל הגדול בין מי שעושה... בנט כשר ביטחון בתקופה הקצרה שהוא היה. בנט בשר ביטחון בתקופה הקצרה שהוא היה. אני אומר את זה בצורה מאוד ברורה, היה טוב יותר משלושת הקודמים, או גם זה שאחריו, ביחד. אני חושב שאי אפשר למדוד שר ביטחון בתקופה קצרה כמו שהוא היה. כן, אבל אתה רואה לפי הפעולות, אם שר ביטחון עוצר כסף, אם שר ביטחון, השוק הסיתונאי בחברון, והנגשת מערת המכפלה, נושאים שהוא ישר קפץ אליהם. בוא, גם אם זה לא קרה בפועל עוד משהו מיוחד, גם האמירה, עצם האמירה, יש בה הרבה, וזה הוא עשה, זה אי אפשר לקחת לו. בנט עשה עוד משהו אחד, גם משהו שמבחינתנו, המשפחות השכולות, ואלה שרוצים להילחם בפיגוע הבא בעצם, בכדאיות של הפיגוע הבא, הוא עשה, הוא הוציא עיקולים למחבלים ישראלים על כספים שמגיעים להם מהרשות הפלסטינית. הוא עשה את זה ל-40 מחבלים, ואני בקשר עם האחראי על זה, ועכשיו הם עובדים על עוד 400. הם בעצם הולכים לסגור את כל הכספים שמגיעים להם. זה הכסף מניע טרור. הכסף הזה רצח לי את שיר ורוצח את אזרחי ישראל. זה מה שמניע אותם. אתם צריכים להבין את זה. הכסף הזה, הם מקבלים מזכורות. אתם צריכים להבין, אם מחבל, המשפחה שמקבלת 10,000 שקל, זה כמו 40,000 שקל בישראל. זה פי 4. זה לא שהוא מקבל 10,000 שקל פה בישראל, שזה לא מספיק לכלום. תגיד לי, הרצל, מאיפה הכוחות האלה? אתה יודע, הכוחות האלה, זה, אני תמיד אומר שזה בא משיר. שיר הייתה עקשנית, שיר הייתה נחושה, שיר הייתה ילדה ממוצעת שהצליחה בצורה מדהימה. איך אמר סגן מפקד בד אחד? אני מאחל לי שהבנות שלי יהיו כמו, פרצה כל תקרת זכוכית שיכלה להיות, ואני יודע ששיר עד היום, כועסת שהיא נרצחה ככה. שהבן בליעל הזה, הכלב הזה, הנבלה שהיה צריך לזרוק את הגופה שלו לים, ולמזלנו הוא עדיין יושב אצלנו במקררים ולא יחזירו אותו, הוא בין אלה שלא יחזירו אותו, צריך לזרוק אותו לים, עשה פה מבחינתי משהו, כאילו, בשביל כסף, זה מה שמשגע אותנו, הכסף הזה, הוא הבא, הייתי מוכן לתת לו עשרות מיליוני דולרים שעזוב אותם. והכסף הזה, הגרושים שמבחינתנו, והכסף הגדול מבחינתם שמניע אותם, רוצח ישראלים וימשיך לרצוח, והמחבל הזה שרצח שבוע שעבר את שי אוחיון, ועכשיו מספרים סיפורים שהוא משוגע, אני לא מבין. המשוגעים האלה, למה הוא לא רוצח את אמא שלו? למה הוא לא רוצח את השכנה שלו? למה הוא מצליח... למה יהודים? עד לישראל, מבחין ביהודי, ורוצח אותו. למה הוא לא רוצח? אם הוא משוגע, שרצח את מי שקרוב אליו, שישתגע אצלהם. פעם אחד, אחד מהם שישתגע בכפר שלו. לא, הוא משתגע פה, כי אנחנו השבט הכי חלש באזור, אנחנו הצבא העם והכי חזק פה, אבל אנחנו בגלל הקשירה, הרשויות המשפטיות, כולם קושרים לנו את הידיים ואת הרגליים לכוחות הביטחון שלנו, ואנחנו נהיינו הכי חלשים פה. אנחנו הכי חזקים, אבל מתנהגים כהכי חלשים, בגלל זה הם ממשיכים לרצוח אותנו, וימשיכו לרצוח אותנו לצערי. אגב, אותו מחבל שרצח את שי אוחיון, השם ייקום דמו, היום צהל החל בהליך הריסת בית המחבל. ומתי הרסו לו עוד 3-4 שנים? רק רוצה להזכיר להרצל שיש חבילת הרתעה שאתם בפורום בוחרים בחיים, הכנתם חבילה מאוד מאוד משמעותית, ושמתם אותם לפתחו של שר הביטחון החדש, והוא אמר שאולי יאמץ, אולי לא, אבל עדיין לא עשה אותה. אז באמת, מי שרוצה לדעת איך מטפלים בטרור, שפשוט ייקח את אותה חבילה, יאמץ, יביא אותה לאישור, ממשלה, הכנסת, ופשוט יתחיל לרוץ קדימה, כי כרגע דם יהודים הפך להיות הנוזל הכי זול במזרח התיכון. כן, אורית כותבת, קרוב משפחתי נרצח על ידי צלף, כל המשפחה נהרסה, צומת תפוח, השמאל זה...
שהורס אותנו. טוב, זה סיפורים קשים, אחד לשני. הרצל, תישאר איתנו כאן, גם אחרי הפסקה שלנו, עוד כמה נושאים לדון איתך, נושאים מאוד חשובים, כואבים, מאוד, מאוד מאוד כואבים, ואפשר לומר אולי במילה אחת, מאכזבים. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, התוכנית הזאת עפה לה, רצה לה, כבר 47 דקות אחרי 10, הרצל, אנחנו איתך בעניינים באמת חשובים האלה, גם הכניסה הזאת, אתה נאבק גם בנושא של הכניסה של ערבים ללא פיקוח אלינו כאן לארץ, דבר מטורף שגם מביא איתו פיגועים בסופו של דבר. תראה, אני תמיד אומר, אנחנו לא נגד ערבים חפים מפשע, אנחנו רק נגד מחבלים ונגד אלה שתומכים בטרור. אבל להכניס לפה פלסטינים, ללא שום פיקוח, ללא שום ידיעה מי נכנס ומי יוצא. ואני מדבר גם על החגים, על הרמדאן. השנה לא היה בגלל הקורונה, והשנה שעברה מאות אלפים נכנסו לפה. השנה בחג הקורבן. אני חושב שזה ממש צריך, מי שנתן החלטה, אם זה במערכת הביטחון, ומצידי שזה הכי בקודקוד מה שנקרא, ונתן החלטה להכניס לפה עשרות אלפי פלסטינים בלי שום פיקוח, לטייל בתל אביב וחוף הים, רק מבחינת הקורונה, עזבו את העניין הביטחוני. לי יש צילומים של משפחות של מחבלים בחוף הים בתל אביב. האמא הזאת, מבסוטי, יושבת שם בחוף הים. כן, אנחנו לא מזמן זה קרה. כן, בחג הקורבן עכשיו, באמצע הקורונה. ועכשיו מה קורה? אותנו רוצים לסגור בחגים. אני לא יכול להתפלל בראש השנה וביום כיפור כמו בן אדם. למה? כי מישהו מופקר נתן להם להיכנס. וזה פחות מעניין אותי הקורונה. אותי מעניין העניין הביטחוני. אני שמעתי על שני מחבלים שישבו בקפה ביפו, מחבלים לשעבר, הם קוראים, משוחררים, שהתקשרו לאיזה עיתונאי שהוא חבר שלהם, ואמרו לו, בוא, שב איתנו, שתה איתנו קפה, אנחנו פה ביפו, מכניסים מחבלים לפה, אף אחד לא יודע מי נכנס, מי יוצא, כמה זמן הם מטיילים פה, כמה מהם עשו מעשים מגונים, כמה מהם בחוף הים, אנחנו יודעים את זה, זה פרסים, עשו ועושים. הבחור הזה שדקרו אותו לפני שבועיים בראש העין, שבח, טייל שם, מה הוא מטייל שם? אף אחד לא יודע מי נכנס לו את זה. האונס בפתח תקווה שהיה בשבוע שעבר, גם שבח. נכון, ולא יודעים מי נכנס ומי יוצא לישראל. הלל, אתה עוקב אחרי הנושא הזה, ואתה גם מביא סרטונים מדי פעם, גם אנחנו מביאים ב-04, גם בערוץ 20. אנחנו רואים את הכניסות האלה באין מפריע. זה לא שזה באין מפריע, זה אפילו בעידוד. כי ברגע שלא עושים את זה, זה ממשלה מודדת את הכניסות האלה. אני באמת גם אזכיר לך ולצופים שלנו, שבאמת פרסום שלנו כאן בחדשות 20, במקביל לפיגוע שהיה בראש העין, אם אני אותו יומיים לפני, הפיגוע בראש העין היה ב-26 לאוגוסט, אם אני אותו זה היה יומיים לפני, כאן ממש באולפן הזה אנחנו הראינו את הסרטונים, על מה שהרצל מדבר, אלפי ערבים, אגב עם חברות הסעות. עשרות אלפים. חברות הסעות חיכו להם שם מעבר לגדר והם פשוט עברו, היו שם חיילים יחסית קרוב לנקודה ונכנסו ללא שום פיקוח. בעקבות הפרסום הזה, בוודאות בעקבות הפרסום הזה, צהל תגבר כוחות, אנחנו לא יכולים להגיד איפה בצורה מדויקת. הפלסטינים יודעים. הם תגברו והם החליטו לשים סוף לדבר הזה, לפי מה שאני יודע, לא באופן מוחלט, אבל ההסתננות הבלתי חוקית של הערבים מיהודה ושומרון, אל אזורי מה שנקרא בתוך הקו הירוק, יחסית פחתה, חשוב להקפיד על הדבר הזה, בסופו של דבר זה מסתיים ברצח. אני רוצה להקריא לכם את מה שכותבת לי כעת דבורה גונן, אמו של דני זכרו לברכה, שנרצח חברה יקרה בפורום שלנו. בפורום, נכון, נרצח בפיגוע ליד מעיין דניאם, זה נקרא, כן, ליד דולב, סמוך לדולב. גם כן, אחד האירועים המזעזעים, באמת, כל פעם נזכר ואתה רואה כמה יש עוד, ועוד, ועוד, ועוד. הדבר הזה בלתי נתפס מכל מה שקורה. באמת, אני מסיר בפניכם את הכובע, ההורים השכולים, הרצל, זה באמת, אני לא יודע מאיפה הכוחות שיש לכם, לבוא ולעודד את עם ישראל וללחם על דברים בשביל אחרים. אתם את שלכם כבר נתתם, אין, אי אפשר לתת יותר מזה, אי אפשר. ואתם עדיין באים ונותנים את כל החיים שלכם למען המטרה. דבורה גונן כותבת כך, הקפאת הצו זו לא מעילה בתפקיד שר הביטחון, זו מעילה בשמירה על חיי האזרחים החיים במדינת ישראל. שר ביטחון וראש ממשלה חליפי שלא מוכן להתמודד. חוסר ההחלטיות שלו מובילה לכך שהמוטיבציה להוציא לפועל רצח יהודים גוברת. הרצל צודק, כך היא כותבת, מעניין שהמחבלים הם לא שפויים ותמיד הם רוצחים רק יהודים. בדיוק כפי שאמרת הרצל, וכן, חייב ליישם את כל חבילת ההרתעה
כדי למנוע את המשפחה השכולה הבאה, כדי להציל חיים. כולם יודעים מה חייב וצריך לעשות, הם מעדיפים להכיל פיגועים שאזרחים ישלמו את המחיר על הרצון שלהם לשמור על שקט, ככה כותבת דבורה גונן דברים, בהחלט הרצל חריפים, קשים, אבל לצערי נכונים. בוא, אז אגב, לסבר את אוזניהם של הצופים, אתם יודעים מה רף הענישה שנקבע הם לשוהים בלתי חוקיים, כשפלסטיני נכנס כשוהה בלתי חוקי לישראל, מה רף הענישה? רף הענישה בית משפט העליון קבע יכול להגיע ממאסר על תנאי לעד 5 חודשים, אם יש לו כבר תנאי, זאת אומרת, אם הוא כבר ביצע... במילים אחרות, בוא, כדאי לך. במילים אחרות, כניסתם של שבחים למדינת ישראל, בוא נגיד, הדבר האחרון שהם גורם לכך שהם לא ייכנסו, זה הענישה, כי הם יודעים שהם ייכנסו. קודם כל, הם נכנסים למעצר, לכלא, ואז הם יודעים שהענישה יכולה להסתכם במאסר על תנאי, או כמה ימים ספורים, והם משתחררים. ולאחר מכן, שוב פעם, הם חוזרים. כן, הרצל, חוזרים, וגם כמובן הכנסת תושבים מעזה שחולי קורונה שבאים פה לטיפולים. פשוט, פשוט, פשוט מצחיק אותי. אומרים שאין מקום, המערכת שלנו קורסת, אין כסף, אין כלום, ומכניסים לפה חולי קורונה לתוך ישראל, מעזה, משפחות של מחבלים, אלוהים יודע מי הם, ואפילו לא דורשים להחזיר את הנעדרים שלנו. וכשהביאו, כשהביאו בני ישיבה, בני ישיבה או חרדים מארצות הברית, כל התקשורת, איך מכניסים, איך הכניסו אנשים. תראו לנו שוב את התמונות חברים של שיר, אני חייב לספר לכם ככה ממש לסיום התוכנית, לקראת סיום. הייתי עם הרצל לפני 2 שנים, פחות, באילת, נכון? באילת, נכון. היינו שם באילת, עיר הנדלן, אבל עשינו שם איזה טיש כזה, לפני כניסת שבת, יום לפני, בערב, וישבנו ביחד כולם עם ריקודים ושירה לשבת וזה, ושם דיברו על שיר. לא אתה. כן. סיפרו מי שיר, ואני חייב להגיד לכם שאיבדנו ילדה מדהימה, שלא הייתה עוזרת לעם ישראל, היא כבר עשתה פעולות מדהימות, גם בתפקיד שלה, הייתה אילוי, שמענו מלא מעט שם אנשים על הדברים שהיא עשתה, וגם ברמה הצבאית ועוד דברים, ולאן היא הייתה צפויה עוד להגיע, וזו עבדה כל כך קשה, ושאנו שם אני ורעייתי, והיינו עם דמעות ששמענו את הדברים האלה, בהחלט הרצל לא פשוט, לא פשוט... סתם גם הקימו עמותת חסד כל כך גדולה לזכרה, בגלל שממה שאני יודע, גם הרצל וגם עם מירב הוריה, היא הייתה נוהגת לעזור לנזקקים, לאנשים שידם אינה משגת. היא הייתה מעשרת את הכסף שהייתה מרוויחה בשורים פרטיים, נותנת לאמא שלה לקנות עוד עופות, עוד מוצרים. יום שלישי הזה יש חלוקה מאוד מאוד גדולה למעל 300 משפחות שכולו, נזקקות, מעמותה על שם שיר, שזה משהו מרגש היום. עשינו איזה, כתבנו את הסיפור חיים שלה כדי להכניס גלויה לסלים, ואני ומירב, ככה, עם דמעות, עשינו את זה ככה. זה פשוט אתה כותב על הילדה שלך, ואתה לא מאמין שהיא הלכה. הרצל, תודה רבה. אני מודה לך באמת שהיית כאן איתנו. אביחי חג'בי, תודה רבה. אל ביטון רוזן, תודה רבה גם לך. תודה לכם, עם ישראל היקר, לקראת שבת המלכה. וכמו שכל יום חמישי אני מקפיד כאן לומר, תודה לכם, חיילי צהל היקרים, שאתם פועלים עבורנו, עבור כל עם ישראל. אנחנו הולכים לנוח בשבת, ואתם ממשיכים לשמור על עם ישראל בכל הגזרות. יום ראשון, בעזרת השם, אם ירצה השם, אני וליטל שמש, שליחי 0404 וערוץ 20, ניסע לוושינגטון, נדווח לכם משם על ההסכם ההיסטורי והחשוב הזה. עד כאן האולפן הפתוח לשבוע זה, אחרינו מבזק החדשות, המשך צפייה מהנה, לילה טוב ושבת שלום ישראל.